Ja. Wir dachten, ohne ein bisschen. Ein bisschen haben wir schon angefangen gehen, aber noch nicht noch einmal auf den Perik Dalet. Perik Dalet hat er uns gerettet wegen Awe. Leute, die gesagt früher, die ganze Kunde ist aber wieder ist mir Jude an dem. Zum Beispiel sind die Drochen, die zu kommen zu Awe, Sashem. Sagt er uns, wie ihn über Awe, ich weiß, Madrid ist Klolius. ריחות בחינסה וכמיים, כמו שקוס ובסחוי רב נמשך אחרי ריחו כמיים, והבייס, אבי כריש פריש וצימוי. שדו האבי פונה משיך עשה לב. משיך עשה לב זה ריבי וסר, סיגי, ציציצח. הנאון נפרן אבי כריש פריש, תוסיסט אבי פונה סלייבס, אבי פונה כוח, סלייבס. יו. וצימוין. יו, זה צימוין. לא עשיתי צווי אבס קלוליוס, לא תסך פרוטים, אבל לא עשיתי צווי קלוליוס. דאבק המים היא מבחינה סקירו ודוויקוס בלכוס. לא מה יחזור דנקודה, דנקודה שצריך רדן דויז, אז באמת זה אבק ריש פאיש, אגרסר המדרידה. תוס יש מרופת סלייבס. תוס אגרסר המדרידה. וסיפולת מרר, את מבט למחן די ישוס ונפש הבאמיס. אם טניה זה ריח את גור מפלי, אם טניה איז דה אבק כריש פאיש, זה גור מפלי. אז את דה אבק כריש פאיש, זה אויל על כולונו. Ja, aber man sieht später, als in Teil sieht das immer vor, als Awe Kirish Peish ist schwerer zuzukommen. Der erste Madrige Awe, und das Awe Kamaim, das ist gringer zuzukommen. Die Awe Kamaim ist gringer zuzukommen. Und wir können einmal zukommen. Oh, ich kann ja später. Agit jo. Wir können einmal zukommen zu Awe Kirish Peish. מי כן צוקומן צה אבי כביש פייש איכת אבי ניסות פון אבי כמיים, דו זה תראה את גור שפטר. החפונים איצה גאים מלאנה וסמגאים נשת לאננס ואבי כמיים. עושה דיס בונס וסיברן צודם, והוא דה אבי כמיים מבחינה סקירו בדוויקוס בלכוס, והוא על דיס בוננוס בוער וחי סליקי המסלבש בו אילמס, וכמו שנמה ואתו מחי סקולום, שבכל איכות ואיכות, היינו בכל ניברו וניברו בפרט, יש אויר וחי זה לקי, המחי יו איסוי, ומבשורי איך זה לוקה, שכל אודו מרגיש בעצמו שיש בו חי וזה המחי יו איסוי, וכמו כן, הוא בואי לו, שניקרו גוף גודל כאן לא ידע, שעל ידי טיבה הסוגה והאיזבונוס בזה, בעמוק הזה הדס, נרגש ונראה אצלו איך שאוילום חי עם אויר אלוקי, וכשמקש האומן בגדייתו באויר אלוקי שמחי יש אוילום, נרגש אצלו היויקר ואוילוי דלקוס. ועל ידי זה מסקש הנפשוי ונדבק באלוקוס אשר כל חפצוי ורצוינוי הוא אלוקוס, ואין לי חובץ בשום דבר אחר. לפרן דיגנצה, die ganze map die ganze mappe von die ave der isot von dem is als ich mir spoinen in dem euwe geise wiki das ist das sei als ein mensch als ein mensch tracht der im stort beschaffen die welt ist das a ist die godless a schem zetter in dem aber es ist nicht doch in kiruf der im stort זה הבוירה, מזנה נברואים, ואווה דו זין האיף ונקירו, דו זין הקירו בצבישן דם אויב מדם נאב. אז כן זין הסיסדו הרוחה, אז אובר דרינים ונאווה דו זין גיבוית אף קירו ודווקא. דרינים אז דרים שתר, אז באתו מחי סקולום, היינו שבכל נברו ונברו בפרט, יש אור וחייסה לקי,
wer der Ebischte, wer der Rien von der Lekus nont. Jeder Sach ist der Lekus, jeder Sach ist da eine Nontkeit zu dem. Der Ebischte bat nont zu ihm. Und, noch ein paar Minuten. Der Ebischte bat nont zu ihm. Aber was ist denn die Kude von Awe, wo das kommt auch euch seht? Ich sagte, also mit dem Wert Ajoiker veo Ilui de Lekus. Die Kude, was bringt auch euch seht, ist, also der Erd, die ganze Welt lebt von dem Koech Eliki, von dem Eberschen, von dem Lekus, wert der Lekus beim Teier. Ich sage, also bei jedem Nieden ist der Lekus Teier. Drehbestell. Aber man redet, dass er sein Joiker mit der Hergisch, mit der Ergisch. Sie do Menschen, was die ganze Welt ist ein Marich, ist Schatze. Ich sage, das ist ein großer Hochem. Aber das ruft sich ein Arroche, Das ist ein Marich. Aber eben, als er da hört, als er eben steht da um mit ihm und jeder sagt, was er für sich ist nur dem Chais Eliki, ist jemand, ist er magisch dem Joike und der Ilu von der Lekus, als alles ist von ihm, alles ist von ihm, ist jemand, ist mit Zad Echo, dieser Non, der ist da um mit ihm, aber mit Zad Sheini ist der Rat dem Joike, dem Ilu, die Gäubigkeit von ihm. Das bringt, dies Bonnes bringt der Awe. Das ist der Awe. Was ist der Awe? Ist der Masbe, was ist der Gedda von dir Awe eichet? Der Gedda von dir Awe ist, also, weil ich diese Miskasha nafschoi, wenn nicht Bagbelekus, נדבק מסקשה נפשי ונדבק בלכוס אשר כל חפצוי ורצוי נהיו לכוס אין לחופש משום דבר אחר. ושמחת במזי תאיר אז אביל נור דוס ונבין שכן דבר אחר. איצר, אז זוג דוי מית נוח הפעוברתם ששרד וגם דיסבוננס זוגת אז דר עניין פופין נסידו הכוח הריקין ידע זך Das kann ein Mensch zukommen. Sie kol odo magisch beatzmo, ich jesch bei Chayes. Schaliti wa soga wa izbon ist nirgash wen nira ist eich scho ilo mu moira leki. Er kann viel in die Sache. Siehst du das eh? Die Sache, jeder Sache ota Chayes. Das kann ein Mensch, das kann ein Mensch fühlen. Weil er sieht doch, er ist ein Guf und er hat Chayes. Und er sagt, mit Beunen sieht er, als er zu mir hat echt Chayes. Da Däume, sagt er in Tanja, er steht in Arizal, als er hat Chayes. Aber da Däume, aber da zu mir sieht er, als er doch Chayes. Eigentlich ist die Mada kommt zu, Sie verstehen, also das ist nach Risa, verstehen Sie. Also viele Dauer-Däume, die Maschinen, die Arbeit. Aber ich weiß nicht, wie der Mensch kann, nur hat sich der Mensch mit seinem Seichel zuzudem. Seht ihr, als jede Sache doch Chai ist, er darf nur eine Sache sagen, als der Chai ist, ist er der Kuss. Los halt. Er kommt nicht mehr Chadisch sein, er kommt nur sagen, was ist das der Chai ist. Und das können wir nicht zukommen mit Seichel, sollte er wissen. Was meine ich mit Seichel? Jeder zwei Sachen, wo es sagt, Mischaber, mit einer gewissen Matore, muss sein, dass er da einer unter dem, was er das Mischaber. Der Chai ist, lassen wir sagen, von einem Menschen. Ist das der Chai ist. Ein Anfang an der Guff von dem Menschen. Der Guff von dem Menschen ist zugepasst zu dem Chai ist von dem Menschen.
הגוף נע באימה, ייצוג פסט, zu dem Chais von Abeime. Es sind da zwei Sachen, was ich zugepasst. Muss sein, dass es da einer, was er hat friert, und hat vor dem, hat er gemacht einen Plan, eine Technik. Und die beide treffen sich zusammen. Die beide treffen sich zusammen. Bei mir fehlt er, dass es da etwas unter dem. Da loschen, ich denke, ich denke, ich darf wieder loschen. Ich sehe das. denk ich was wenn BMS ist kein Mensch finden meibsten von dem Guf echt nicht nur von dem Nefesh nicht nur von dem Chayes der Guf doch am Suda dicke Sach doch am Suda dicke Sach die Finger lui zu wenn die Finger wohl gewen ein Gusch und noch ein Kind machen sei doch der Guf Auto macht mit Suda und die Prokim, die alle Prokim, das wir können einbeten, ich doch, was sind da Prokim? Ich weiß, was du sagst, da in der Perek, sind da zwei Chalokim, und im Mitten ist da als ein Schuss, als ein gewisser Chedik von, was ein Glitschach, was der Fall, ah? Ein Gel heißt es. Gel, was er kann machen, der Seo, Ich doch sag mir so, dass ich gesagt habe, bei mir ist in dem kann man nicht sein, wenn ich muss, also ich stehe jetzt. Aber ein Mensch ist mehr magisch als jeder Loschen. Ein Mensch kann mehr magisch sein, der Kuss in dem Chayes von der Sache. Also jeder Loschen. Der Chayes, man sagt, man ruft den Ebersten, zu Chayenu. Man sagt, in der Kai, in der Schau, man sagt, man, Rebun Kol Amasim, das ein Teuer, und dann sagt man, dünn Kolanischomis. Kolanischomis meint es die Chayes. Das ist die zwei Teuerin. Ein Teuer ist der Rebun Kolamassim, das ist die Gufois, und dann sagt man, dünn Kolanischomis, das ist die Chayes, was ich da in jeder Sache. Also ein Mensch macht das Hechbun, als jeder Sache hat auch sein Chayes, und der Guf ist zugepasst zu dem Chayes. Ich kann er finden, dass ich da einer, was... Er kann finden, es kommt von der Lekus. Was ist der Lekus? Das kommt von Echa, von den beiden. Der, was hat gebringt, dem Chibu von den beiden, ist Echa von den beiden. Also er kann finden, dass er Lekus, er fühlt, dass er heißt, der Lekus, da kommt er ein Joiker und ein Ilui zu dem. Und der Joiker und ein Ilui, das ist der Teva, das bringt Awe. Du weißt, was hat ein Mensch lieb Geld, weißt ihr? Was? Weil er fühlt die Teilkeit von Geld. Weil er kann mit dem Geld kaufen, er kann mit dem Geld machen, er kann mit Formen, er kann kommen. Der Mensch fühlt die Sache von einer Joike, aber kommt er ein Teibe zu dem, kommt er ein... Das ist der Awe. Das ist der Gedau Awe von diesem Bonnen. Ja. Ist ein Masber. Am Oisi. Die Tigdol Awe, Joise... כאשר מזבוין הנך שירקוס וחי יועילם בכלל וחי נפשי בפרט. נוח סוגריים, לא מריא פרנדם סוגריים. וכמו שנאמר, וכמו שכל סוג נפשי משיחו, כלואים מפני שעת אהבה יהיה נפשי וחי יהיו אמיתיים, ככה משיחו. תוסה לא שנה זויה. זויה שתי, עד הפוסק נפשי משיחו בלילה ידפשת. נפשי, בבאי לי חפילה דוביס נפשי, דוביס מיין חייס, לקחי ושיחו. פירוש אני משאווה וטויב לכו. קודם שמשאווה לך אין נפשי. תוס תוסי דתוי חפו נפשי ושיחו. כמו שאיסטוס, באמס הזך מסבוי נסדו חייס ניגנצה ואולט, ברינטו שיח שן יויקר ואילוי, עוד שנה אהבה. בפרט, אז התרחת, אז נויסף צודם, ווס ניגנצה ואולט לבטפונדם, לביך פונדם. Er legt rein seinen eigenen Metzies echt in dem. Jemalt ist der Awe stark, er sagt, und befragt, das ist befragt. Kach an ihm ist Awe mit Toev, Leur in Sobbochu, Chai Achai, Mahamitim, Lam Shichoi, die Kirbi, al die Eisika Teuro, was ich so sehe, ich bin im Emendale. Oh, do, Retter, do, das ist der Retter, do in Sograim. Als der Awe, als er noch lieb, ist tot der Sache, ist tot bei der Awe. Also Wille Lekus bringt es immer Reuse zu Teiro Mitzvahs. Weil Teiro Mitzvahs, das ist ja Lekus bei Taarosoi.
Der mit Mitzvah des Elikus. Der Chais von der ganzen Brie ist echt von Elikus. Dieser Elikus mit der Arosso, das ist der Mitzvah. Was ist der Kirche Chazal? Der Chazal steht, dass die Welt lebt auf Teire. Was ist der? Sprich, wie ist der Kirche bei Reis und Bohr Alme? Israel, Lohe bei Reis und Keime Alme. Immer Lohe Brise, immer Lohe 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 אבל מכאן זה נתיר ומצווה, אבל זה נמר ודוס. דוס את החייס, תיר ומצווה דוס אלה כוס. ודוס את החייס פון דיבריה. אז יש תהי תוכי חזל, אז כל זמן אידנו משגעת מתנתירה, זה משמקל בבן כנתירה, זה גבל גבן ירוי פפוס, זה גבן השווח כעת עם דיוולט. זה דחייס, זה גבן שווח. אז זה היד הרעת, אז דחייס פון תיר ופון דיוולט. Das ist der Likus, was sie tun in Teir und Mitzvahs. Da kommt er am Mischiche zu Teir und Mitzvahs. Ein Mensch kann mal gesagt, dass er sich als Arbeit zu seinem eigenen Geheiß. Ein Mensch spielt sich als Arbeit. Nennt sich nicht an dem Ramkoll, ich kann besser. Ein Mensch kann spielen, also er sich als Arbeit zu seinem Geheiß. Wie dort, wo er bringt die Arbe von Afshi wie Sicho, sagt er, wenn fühlt der Mensch, dass er sich mit Arbe zu sein Chayes, dass er liegt sich schlafen. Oder dass er fühlt sich schwach. Ich nehme und auch der Teive, als der Chayes soll Krieg kommen. Ein und ein, wenn ich das, als normal, fühlt er nicht, dass er auch eine Tschuke zu dem. Also ich stehe dort, der Fahre ist Afshi wie Sicho bei Leilo. In Zohar steht dort bei Leilo, wenn er geht sich legen schlafen, bei Leilo, ist Willa der Nefesh und Krieg kommen. Ein noch ein Name, also wie du sagst, mir fehlt nicht, der Mensch kann nicht spielen, bis er Autos, kann er nicht spielen, als er will das. Aber bis er weiß, als er geht sich legen schlafen, jemand ist fehlt er das. Das steht. מלאנה הביסקט עם סוגריים, והסוגריים זה השוור סוגריים, או זה דוקטורים, מה זמן כן אלענן. זה נמור גזרוק, כשאת מרונגם של אלענתם קונטרס, אז באמת זה סוגריים, זה אף מלאנה מוצווי תמור, נשתה מה שתמור, אבל הפור סוגריים זה סביך לצולענן. והישרוים באהב איזו, שהיא בבחינס פנימיס יויסר, והיא המביא יויסר לעסק התאיר עולם שיכולים למסור ברוך הוא, בפנימיוס נפשוי. אז זאת עד הישרוי, פונדי אהבה, ירחוב הסופק צו המיין דה ישרוי פון אהבה כמיים בכלל, צו המיין דה מישרוי פון אהבה ונפשי בשיחו. בשיח נשת, נשקלור. הקופונים, אז זאת הזה, לגבי דה אהבה פון קריש פייש, לשיחת הזה. אבי קריש פה יש עוד הרגרוי סמכוך פוניסלייבס צומי בשני. אבל סנוח יש כמראי הזגית לאן את תאיר עצמי. נתיים שתית מפורש, אז אבי קריש פה יש, אבי קריש פה יש, יזדגן לאן את תאיר ומקיים זה המצווס, אין יש כן המשך יושיר פונדי אבי, לא פקר, דוס יש דרך רוצה ושויב. אבי קריש פה יש עוד הרצ'וקה צובר נון צובי בשני. הרויס גם די נון קייטו, אם לימו תירו מצווס, ידעס גור בדרך שויף, שויף יש להגיד אבי צפית הזית. וילן וילה הרוב גאי, נביא לזרוי מבדם. אבי זך אופרייסן פון פון דיוורט. זוגת נהם שויף, גאי קריק, למותירה, מקיים מצווס, זה אבי קריש פה יש. אבל אבי כמיים, זה המשיכה, זה נשתה ולהרויז גן, הציצח. אז הציצח, דווקא איזה מחב, למזחציין, צו תירו מצווס. כמילי הזדהה וההמשך יושר צו תירו מצווס. הנור נוח הזך, זה בפנימייס יויסה. זה בפנימייס. אבי פונריש פייש וייסטויס, איזה הרויז גן פונזיך. מה שאין כן דו, זה מר הפנימייס דיקה. יו. דו, אז דם חיליק ממדליק זיין. הראית נוח פשידי נסעות נעבס, מנה זוגת,
נו. יש ניסיון. בלקין. קלר, זה פונדלסטה, זה לסטה זים שורס. פונדלשורה מסחלס אבו. יו? רוטוס. אה? בלקין, בוב איינקוף. בלקין. תחילה זו אבוידו איבה אבה וקירוב זה, ואם הביאו איסי גם כן לאיסי קטוירו וקיום המצווס, מי שבדרך כלל הוא חופץ בינוני לקוס, ובפרט באיסי קטוירו וקיום המצווס, לפני היויקר והחיו שיש לו בו אין שאין לקוס. לקונת החייס, ובלדה זרות העצוק אצל לקוס, אסתירו מצווס, ידוח לקוס, פני היויקר והחי שיש לו בו אין שאין לקוס, בקונטרה, אותה החי סינדר. ובמדרש תנחומי איסה, קבדוס המצווי שאין שלוחי, ושלוחו של אודם כמו איסוי. כמו שאיסטוס, אביל גם איברשטן, זאת אם דרים שאתה קבדוס המצווי שאין שלוחי. ילחזי דסיידר, אז עמות ליב, אתה משלח עוד מן עוד, זה במחבד למצווס. יו. יו. נו, נו, דיצור זה מגעות לנו. יצא גית מנהרי בעצוב, נוח סוגריים, ובפרט. ובפרט, כמי שמסבוין הם מדריגס ולקום, שלמיילו מהור המסלבש הסבוי למתח, היינו באויר אלוקי, המסלב איזשהו מאיר מועילו מסוליוין. אינטרסנט, לא שזה אינטרסנט. בפרשטס ידוך ננטר איזך צמיס בוינה זין, אם תבחי זו עושה דוין די ולט, זו עושה דוך נונט. זו כתר, אז במיוחד עובר, איבר כזך מסבוינה זין איכת אין דם אויר פנועילו מסוליוין, כמו מדף לרנן עבדם, מדף השטיינדוס, Sie geht nicht, dass sie kriegen, wie sie verstehen, im Kreis von einem Menschen dort. Also er darf lernen auf dem, darf ein Missbeunen sein in dem, und da wissen die Protein von dem, sie nicht da, aber für das Bonnen, es darf er wissen die Protein. Er darf wissen, was sie da in der Messeljöinin, was für eine Eulung, was sie die Madrege, immer die Samadrege, die Samadrege, und sie darf ein Missbeunen sein in dem. Ich befragt, die drehen und zukommen zu Aggressor. Und der Tampf von dem weißt du, ich in der See, אבוס דוס בפרט, אבוס דוס בסר, לכוי ידע חיפכם מסתברי, בסר, בסר לך מסבורים לזה, אני נזר בזמן, לא נציקר, ביסר לציקר, או בלב עליו. אבוס בסר מסבורים לזה, ועושה דו אין איבן, בסר דו ועושה דו אין דיוולד. מה היסטורי זה זה? ובלדה די מסקונף ועושה ברינקס באהבה, is der Joiker mit dem Ilui von der Lekus, der Joiker, aber kommt der Joiker, der Ilui. Ist eben sich missbeunen, als der heiße Leki, der ich in der Echer Oilum ist, bringt es ein größerer Joiker, ein größerer Ilui. Zu Punkt, wenn man sagen, als einer, oder ein Mensch, als ein Mensch arbeitet in einem gewissen Business, und man kommt um da zu sehen, das verandert mit einer Elavoda, was er, kommt zu der Geld erzählen, als der Boss kommt zu gehen, der war der Boss von dem Business, ein größer Business. Er sehen, als er da ein Mischiches erlebt zu dem war der Boss. Nicht, weil mir viele besser soll, geben mehrere. Aber weil ich mit einem Joiker zu ihm. Ich kriege die Parnose von ihm. Ich komme mit einem Joiker rein. Da kommt er wird teuer bei Menschen. Aber kommt erzählen, Erst, sie nicht nur die Business, Alter. Er hat noch große Business. Jemand wird mehr der Joiker. Und der sehr kennt seine Dosehre, die Siebe. Also sagt, wir müssen nicht nur die Welt, die sind Mechaie, nur Mechaie, der Ilu, was er gönne meichert, wird der Joiker mit dem Ilu ja größer. Bei mir ist der Abbe, wird er größer. Ja. Ja. Okay, neu da...
ואין הבוער הליקי המסלה בשמיר בוער מסלויין. וכאן נוידה דבוער דממה לכל העומין, יש בו זה חילוק עם הדריגס מיילו ומטו, בוער מסלויין עם מאיר אויר אליון יויסר, ואין שהוא אויר שום, ובבחינס גילו יויסר בלי צמצום כל כך, ובמשקור זה בסיבה של בין עם פרק מם, איז במילא, אז אנחנו מסבוינים מדיפרוטים, אז זה דור האריך אז דבורים, אם פרומית על הרב, דור הקונטרס ודור, פית על הרב הרופת, אז קונטרס היסבוננס, שיש שער הייחוד, אם אתה מור וזלבן, תמציא איתה. דור מסתובב בערך ספרייה, אידו אז דור, שער הייחוד, קונטרס היסבוננס. דור נזוקת, אז די יסבוננס, אם די זכן, דאפ מביסן דיפרוטים פונדם. שנש גילום ציוויסן בכלל, אז דור אילמס. עומדה ביסן דיפרוטים, עזה או אילום, עזה או איר, ימות איז, ימות אישך יסבון נסבדם. אז אבדם זוגת, אז לא סיבוס הזוג דור, אז גם יש בזה חילוקים במדרגס פרוטיוס. וכמו אימא אילואה מכאן לבקורסאיה, ושי ספירון ביצירה, אז אנחנו מסבורים לדיפרוטים, ונעל צפנם כוח הליקי. אל צפן עם כוח הליקי, דודו זה דו אימא אלוהי, זה זיך מכוח הליקי. וכמו היא בנפש רוח נשום שבנפש, שעוד הוא יודע בעצמו, מה ילס הרוח על הנפש, ומה ילס הנשום על הרוח, כי מה ילס השיח ללמידס. וכן הוא בנרן דיביה, בו זה דר חיליק, נפש רוח נשום, דו זה המנש מרגיש. אבל הנפש, דו זה כוח המייסה. רוח, דו זה דרגש. ונשום את אז דקוח השיחו. זה המנש כן מרגיש, אין דעלה זכן. המנש איז מרגיש, אז הרוח, אז את הרגש, איז חשבה ודמייסה. המנש מרגיש איכת, אז שיחו, איז נוח אחר. איז על דרך זה כן הרום התפיסה, דרעם דקוח הליקי, בסדו אין דוי לומס. אז דו הקוח הליקי, בספונדם בעד הנפש פונדי אוי לומס. שדו הקוח הליקי, בספונדם בעד הרוח פונדוי לומס. זה דו הכוח הליקוי סיבת פונדמנטים. נשום מאלץ, זה מויסיף, זה דרער אומר, אדם יויקר בתנאילוי די הלכוס. ברוך אתה עד אינוי, ואינו מלאכוי, נמשא הכלים בנוי. יו. לא מראים פה אדם סדריים. וכשמסבוינים בכל זה, בבחינה זה הליכוס המאיר בכל מדרגה ומדרגה, ובעמוק הסדס, שיהיו קלטוריין איתם במויכוי, ויואיר בנפשוי, ונרגש בו יואילו די הליכוס, ובכל אויר אליון יויסר, נרגש יואילו ביויסר, הרי מזכר רב נפשוי מאויד, בבחינה סדוויקוס בליכוס, וזהו בבחינה סעבה, שהוא הכירו והדוויקוס בליכוס, וכתבע המים לדבי. דיסבוננס, דוס עליהם, דיסבוננס, מחתם הקירוב. שיש מיר כנן, מיר, דוי זה מדגיש לכו עירה, אז דעצם דר ארנדוס, רצם דר ארנדוס, רצם זרווס הדר אר, דייקר ואילוי, מחתסם הדוויקוס. אפילו דם קירו ודוויקוס. זה גיד נשכן צפי שלבים כאילו, זה אין שלב. אז הדרר דם יויקר, איז אוטומטי, איז הרנמצה פון קירו ודוויקס. זה אונטוי למצווס? אה? זה אונטוי למצווס? אז אני שפשעת זה בקים את הקירי במאי לתית את הטוי למצווס, אינדוס מה את הדוויקוס, אתה דעצם, עצם, איז בוינם, איז ברקטה. איזה חביס לרם, איזה חביס לרם. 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 הקירו ודוויקוס פון דה עצם אבה. אז זה חביס לרם. פארט אירו מצווס. אז התרח בין דמיוקר ואילוי, ונבקומת הדררטוס, דוס עליין איזה הדוויקס. זה שתי תוכן טניה, הדוסף הזה שתי, הדנובי זוקט, אוי כל צומר לחול המים. פרק תרן טניה, ווס דו דנובי שראי נפם, חזר זוג נזי מים אלו תוירו.
אז אם מים אלו תוירו, איז דוח, איז דוח, איז במייל איז צומי, איך צו תוירו? אז צומי צו תוירו, אתה עלה מן תוירו, ודאב דם לא בשחיים, אוי כל צומי לכול המים. אלו, בו זה תארץ, איז צומי צו מי בשתנו. שחיית אפם דנובי, אוי כל צומי לכול המים, גאי לאן תאיר. תסי, את המנש, עד הדנובי עוד גשרים יפם, איז אותה זכור גשתות בדי הארץ. די אהבה עליין דה גפילת הקירוב, גפילת הדוויקס. תף אין הצ'ורך אתו, נו, קי וייטר. תעשי דה נובי, גיטה, גיטה גשרי. אבל די עצם אהבה דה עשה הקירוב ודוויקס, די עצם אהבה. כשתודה לא שם פון, פון, פון בר שם טוב, וסברים פון די, בשם די גוינים, אז, אז, במוקים שרצויני של אודום, שום הוא נמצא. אז אמן שאתה רוצן צו דם, גפינת הזרדור. ימי להראות התשוקה, להראות הדוויקס, דוס עליין איזה... ומדם זה חשבה נוגנן, דוס איזה שטעית. דור גיטר יש תרי ברדן, אבל דם סווי איתן חיליק, בשעת שנגזוק עוני בקונטרס, אז מדם מסמאות עבוד איזה תפילה, מדם מסמאות עבד סליקוז, ואת השינוי עם דם נפש הבאמיס. אז גיטה רעש רד. על ידי הקירוב הדוויקוס בליקוס, הרי הוא מזרחי כמו איון עם החומרים הטבעיים. אוטומטיש, אוטומטיש, איז איבר, אז ראות הקירוב, זה ליקוס ואת המזרחי כמו דבורם חומרי, פבוס. דה אהבה, יא תוקה ממוקם למוקוים, דה מאוס, פונדם טבע או אהבה, אז הגיטה רויס פונד, זיין פלאץ, צו דם דובו בסעות די אהבה צו דם. דו זה הטבע פון אהבה. וכמו שנאמר, הולך ונסויה. אף אברום משתית, הולך ונסויה הנגבו. ויש לי משקי פשט עם פוסיק, בו זה הולך ונסויה הנגבו, ודעצית מדיטרת. אז אונגי קומן, בסדר, זה אונגי קומן, בו זה הולך ונסויה. משתית יחסיד עשר למור, הולך ונסויה הנגבו, אז אברום זה גנגן, ממדרגה למדרגה, הנגבו דוסי ימין, דוסי מידה סואבה. אל אברום מדור כיוון אברום הוא יאווי, דוסי הולך ונשויה הנגבו. אז זה יש את יחסידס. היא דוסי וזה זאת, ואוז רוף נוס הולך ונשויה, והנפש גיטה רויס. אז מן שאת אבי, זה סעה תוקה, סעה נסיעה. כמו יאוילך ממוקם למוקם, כל מה שמזכר למוקם שאוילך, הרי הוא מזרחי מהמוקם שאוילך משם. כך הוא אהבה, בכל מה שמזכר ויוסר אל הלכוס, הרי הוא מזרחי כמו יונם החומרים. והוא אין יחלישו את הנפש הבאמיס, שנך להשתיבו יא חומרי, על די הסגברוס אהבה ללכוס, אז הייתי מציע זו קצת. זאת אין סוגריים, לרנם סוגריים. וכמו שנרגש לכל עובד השם, על ידי התפילה בעבוד אותו יבוא ביסוירוס אבה וקירוב לליקוס, הנה גם כמו שויס אחר התפילה, הוא עודום אחר, ארסגור האנדרר, אוי גם יום שולם. ומובן, דברדי שתהיה אחלישוס באמס, הרי זה לא בפעם אחס ושתיים, כי אם בשקיד עשו עבודו יוי מיוי. זאת אומרת, אז עברת ננטר, צמי בשטנצו, צו ליקוס, ואתה במילה ויתר פון חומריאס. שיתך אין חומריאס על הבורס, מים הרחוכם, כשם שלו אישכן או איש והמים ביחד, כן לו אישכן אבס השם ואבס אלמאזר בלב המאמי. זה גייט איש צוזמן, איזה בקומת אבס אלכוז, ואת במילה מזרחיק פון חומריאס. דו, גייט הרעש רדן, בו זה עשור דזרחקוס. דוקטר הזה. ומובן, לברדי שתהיה החלישס באמס, הרי זה לא בפעם אחס או שתיים, כי אם בשקיד עשו עבודו יוים יוים, ובדרך כלל, החלישוס היא שאינה מספשת להסלבש בעבור הגוף, במייסי דיבור מחשובת. שקוס ומסיבה שבאים בזה. דוקטר הזה. החלישס היא ניש גבורן דר עצם פונפש הבאמס, נורם די ספשטס, אבל דוס החלישס, איז דה זה, איזה נשבד איך איז קפיה. אז אין הליקט נגביס איזך, איזך מספשט.
אז הנה אותה טייבץ, הגיביס הזך, הוא נליקט עם דהם, אותה היספשטס. לא מזוג, הנה בסדר אותה, לא מזוג טייבץ האכילה. אז בשעס, בשעס די, די אותה טייבץ, הטייבץ האכילה, ידוע היספשטס. הברינגט אי מייכל, נוחה מייכל, הוא ידע מייכל, איז גרוזי טלר, הוא סי, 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 זה הכנצה היספשטס. בשעס, בשעס הבנוגן צריך במועד, is omnom erot a taive, aber die taive is schwacher. Was mehr die taive is stark im Mocker, als mehr automatisch wird mehr is pashtes. Is bei meile, das ist die taive gewohnt schwacher, in stocken is pashtes, er ist, aber ohne is pashtes. Er ist 10 Minuten geendigt essen. Das weiß nicht, der Fachliches von dem Mocker. Aber der Fachliches besteht in is pashtes. זה דו אחלי ש... זה דו הגדע פוניסקאפיה. פייל דדאבנט, הוא הניסויר הגבורם, זה סדיר ושתיים שפטר. הוא הניסויר הגבורם, איז במילא, איז בדרך איסקאפיה, איז איזך מזרחי כפות, לפון טייבס. נאין. דו רטע זה בדרך ממילא. אבל זה בדרך ממילא, נור לגבי די אספשט, אז נשת לגבי די מצל. וגם, על ידי עדר השימוש בקויר הזה הטבעי, הרי הם מסחלשים. ומשקוס אפשר לתשוב לרבי נהיין איזה על בין שביר עשה טייבה, שזהו על די עדר העשייה בפועל, ובמשך זמן בעדר ההשתמשת בהם, הרי הם נחלושים הרבה. רבי נהיין השתית, הידע זר, וזה המנש ניץ, נשבר שווח. איינד וייסמן, אז המנש, אותה גבס, ונניץ נשדען, זה נור דם, אז בנהם תורא בדם גבס, דף מחן פיסות רפי, עונים צופים דענת, is as am nit nicht die teile werde teile sich schwacher obwohl so ist das tiefer sag obwohl so noch hat am was da bis zum kus macht da riches obwohl so ist schall der akir und der kus nie gashet loi a khumri es wo ab ju schon jon magash mim die grobkeit von der die bei schon nimmt schacher הנה, מרגיש כלל, לא אביוס שבהם. אב, או כשם הזכר אבנה לקרוס, הרי הוא מרגיש היטב וסו אביוס והבאמיוס שבהם, ואין לחובץ בשום אופן דיוס כבהם. כוס לפעידי שזה, זו כתמול, הגרופקייט, מניצת עושה, התירגום הפרשקייטי שזה אביוס, אבל אביוס חפט מניש ואותה סמנט. הגרופקייט איסט, אז המנש הזה, אז העיד על המנש, פילטר הגרופקייט עם טייבס. אוי, זה גרופ, זה גס. זה הדובר גס. אבל בן כמל הספין נורא מיז אידל. המנישת אידל פילט מנישת. זה דה לא שני, עם לוח היום יום. המיז עלין גרופ, פילט מנישת די גרופקייט פון די זך. היי, כן, זה לא שני. היום יום שתית. אז הנה, איז עלין גרופ, פילט מנישת די גרופקייט. כדי צופילן לגרופקה, ידעת מזיין אידל. יזיין אורות אבי, אבי זה העידה לזך, אבי זה לקוס, זה גטלחקייט. פילטר עד אלה טייבס, עניין המרגש ממסגרופ. יו. לבי שהוא נמשך הרי אם אין הוא מרגיש כלל לא אביוס. אבו כשם מזכרב ללקוס, הרי הוא מרגיש איתם וזה אביוס והבאביוס השבועם, ונחובת ושומרים פמיליוס כבאים. אתם סוגריים על מריכת לב. וזהו הטעם שבכדי ליפויל בנפשו יקפי את מיליונים הפרוטיים ובייס התפילה דווקא. על פי חסידי הזאת, זה היסוד גודל, דבלד וייס נשפונדן. ונד הזמן זה מנש כמחן קאבולס, מרופטס נדבלד קאבולס. המנש שמקבל עליו זה יכפשי נען אוגס. הזען אוגי, הזען אוגי. זה דברים נוצר, זיינה פרובלמן. wenn ihr das mam zum menschel machen sich mit kabel sein auf sich kabolles is ihr du das man is bis man hat viele was ihr das bevor darf bis man hat viele sag mal wir so atam שבדי ליפו בנפש יקפי בינונם פרוטיים ובייס את viele darf da zwei time mich aus mehr wo ihr nefsche lekis ba koiges nefsche ba misen beelmos der u in achlish ze nefsche ba על כן בנקל לאי עוז ליפול יויסר. סיס במדוון אבבלד עשיתו הגילוי פונדיה ונפשי לקיס. ונפשי באמיס איז שבח,
Für mich ist jemand die richtige Zeit zu machen, die Achlote. Nur darf man zulegen da ein bisschen. Eben, das ist die Siebe, was er macht, die Achlote. Und später kommt auch raus, aus der übrigen Zeit. Sie geht schon weg, die Argosche. Jetzt ist sie nicht halten, die Achlote. Das ist ein bisschen eine interessante Sache, was ich tätig sehe, das auf dem. Als sie dort, Midas Chesed, Norm Midas an Netzach. Steht in Kabbalah, ich sehe das als Netzach, ist ein Nafa Chesed. Was ist ein Nafa? Sie wissen, da ein Bäum ist, ob es ein Nafa. Der Nafa kriegt Chais von dem Bäum. Und viele haben schneit auf dem Nafa, ist da ein Stück Zeit, wo der Nafa hat noch die Chais, die kommen von dem Bäum. Aber eben, als man kommt zu dem Bäum, ist der Nafa lebt echt. Und dann geht er aus dem Peres. Ist das, steht das als Netzach, ist ein Nafa Chesed. Chesed ist Awe. Wenn ein Mensch hat eine Awe, hat er einen Rotzen zu machen, Schinuim, Le Meise, bis er zu führen. Später, kann ich so aushalten, von diesen Schinuim, darf er nützen dem Nafa Chesed, das ist Netzach. Netzach ist ein Info nicht zu, mit dem Kampf. Aber es ist ein besonderer Keach. Das ist ein besonderer Keach. Für mich das ist ein Netzach, ist ein besonderer Keach. Aber das muss kriegen Chayes von den Bäumen. Und das ist die Achlote von Davin. Es ist ein langer Riches, ein Kuntres Yitzchayim. Ein langer Riches wegen Dietek. Es ist ein Mitzvah zu gucken, das dort. Er redet wegen dem, allein ist er so greim dort, aber allein ist er so greim, von zwei Amudim zu drei Amudim. Was ist der Tam, was der Achlot ist, was man macht, wo ich schon mit dem Kieper, ist später, seit bin er, sie hält sich nicht. Und dann viele später von dem. Dieser Masbir, also schon mit dem Kieper, jemand im Meir, die nicht schon mehr, jetzt immer nicht schon mehr. Und jetzt meine Schome ist der Meilob von jeder Gäder. Es kommt zu gehen, die gewöhnliche Tag, die nicht mehr der jetzt meine Schome. Bei Meile ist Meile als auch nicht. Aber da redet man wegen tagtäglicher Arbeit. Tagtägliche Arbeit ist nicht genügend von jetzt meine Schome. Das ist die Schome der Seichel, des Bonnenes, mit dem Regisch. Was ein Mensch ist normal, das ist nicht jetzt meine Schome, das ist Naran. Ist mir meile jemand, ich kenne sich aus ihr auch. Man darf nichts in die Midas an Netzach. Midas an Netzach ist eine Starkheit. Ich denke, ich bin in die jungen Jahren meine Brüder, das ist ein Schliches, mit Teber, mit der Gewinn, das ist ein Gestand nicht stark. Da morgen habe ich mich heim gesagt, am Versorgung bei Chassidim, steht, אז פונים לגהנים, ובוישס פונים לגנים, ומזון הזה מחסידים. אז פונים, אי בעוד השטרקאי, כסתם שיקים גהנים, ונצחיך את אלפן. אבל הבוישס פונים, דאפ משיק נורן גנים. גהנים כן נצח השטרקאי. סיסט, אז פונים, דוסי דמידס הנצח. Das ist der Koyach an Netzach sehen, also der Chalot. Er kann auch viele gehen in ihm. Aber der Bursch ist vorne, wenn er sagt, der Weicher ist darf sehen, so nicht zukommen zu einer Matze von der Gehen. Ja. Der Koponim ist ein Sieber, was man darf machen, der Chalot beim Darinen, weil jemand in der Nefesche der Kisbe ist, Galus, der Nefesche bei ihm ist, der Bechwisch ist. Der Fall ist bei Nekli, wie ist er zu machen, der Chalot ist. ואויד, אבל דישתיק, לא עשיתי פיכתיק, ואויד. מי שאוז הוא רואי הוא מרגיש איתה וסועביוס בזה. ובנאיק ליפול בעצמו, איליך בויסס עצמו, איכות בויד. ימור בשעסן דאבנה, ובלדה זה אפיל דם דאבל אלקוס, איזה מותפיל את הדגרופקת פן מנפשע באמס. מילי זה, איזה מגרינג עצמך נחלוטה. ובפרט, כשמסבוינים בעיני הרי נוסעת לפנוח הזכאים וסטוי וסמור וסורה, תגש ממצד עצמו ידובר מורס, כמו גוף המס, הרי הוא מורס בלחיוס ונפטר נשקץ ביוסק, מכן כל הדבור מגש ממצד עצמו,
בלי הכבוד לכיס, כל איך כמעט אהב שבהם, הרי זה דבר מיוז ושקט, צריך שיש בונוס בזה, נמוס בינו, אבל במקסל קפונים, היום נמגש במחמורים, ושכל זה מזה, בדרוש תיקו הניסקל במים הרנה. שדו המים, דרוש תיקו, וזה דמון קריא, זה אתר, אתר. שדו אין אתר, שדו האלו דיק המים, האלו צהר, ששונה דיקר, לא שונה דיקר, סליחה. דיברה מה שחיליז, אחה שואלתי. אשתך שואלתי. שפת צבאים, תיקי שפיטי על ההמשך. אחה שואלתי, דת המים. אחה שואלתי. אחה שואלתי מי זה השם, מי זה אבקי, שאתה עושה את זה. שבשובי. לא אותן זה מאז, בדי סוזו די ביסר כום בל שם טוב. שמוג זה ניקס השם טוב. די סוזו כום בל שם טוב. הדוזו זה שתי דרעינו, זה הטלפון איך היום, זה חיים, זה טוי, זה מובס, בשורה. את הפושט פשעתי זה, אז זה חיים זה נאין זית, ונמובס זה נצווית זית, זה טוי וזה נאין זית, ונראי זה נצווית זית. זה הפושט פשעת. זה בשם טוב זו כזה ידע זך, ידע חיים וטוי ומובס ורע. ידע זך. הדור הגשמי, אין חיליק, אין חיליק, זה ניבלה, סיבת ניבלה, סיבת ידע זר בסדו עם גשמי, זה ואתה בולוי. ידע זר, גיד, במשך הזמן, ואתה סויס. איזה תחוס על גשמי, איזה זה, לא עושה גשמי, סבור לזר. אבל החיליק הרוך נשבו, אה בלייבט. ידע זר. זאת ויסט, נדרב עוד כמה פעמים, קראת וגנדב. הדימדנים, דימדנים זו גרלה הזו. במדה זוקט, אז דה אנרגיה פון ידע זר בלייבט. דה חוימה פון דה ורט נשתנה. אבל דה אנרגיה בסידו אפילו אין הדור הדוימם, כיתה ריבר אין הצוויתה, דה אנרגיה בלייבט. זוג דה ברשם טוב, דה אנרגיה, דה חייס פון דהם, דו זה דה טויב שבוי, ודה חוימה שבוי, דו זה דה מובס שבוי. ידוע, ואין גא אריך אז דו, אם דה מיימה, איך השואלתי, אז דורטן זוגת, אז די הקורא כדאמן שסוקמן הזה קלוז, או זיין בהם הזה בדרך ריה. ריה דגרסטי קלורקייט. על עבדם שיד ראי נושא טלפונר חוסחיים, זה טבע, זה מובס וסורה. ראי, אז איז בונס וסכן שסוקמן בדרך ריה. אז איך יותר בעריך, אז דורטן. אז עבדם זוגת, אז במיוחד על המן שצריך מסבוילין עם איז בונס, ימותיס במיוחד זוקטר, פילטר אז די, על הדבור מגש ממזמוס, ואריך זה הסבון למוסים בין המצטה כפון מהעניין המגש מים, יו. מרוב נוח הקטע, ביסדי צוויתה, וזה מנוס לרנינג גירצום, זה לסיבה לא זנף צוויתה, ואין דרך אגב את זין, את זה אין דה צווית אמור, זה גיתוך יונטב. את האנדר הבוח גיתוך יונטב, זו נתקווה נחת. יצא מסלן, נגיד, שפטר מסלן. נמוד, זה צווית הזו נתקווה נחת, שמחה סטוירה. אה? לא, עושים בסלן, ניצטר. איזה פתיר? סלן, ניצטר. אה? סלן, ניצטר, זה שצור. אה, לא עושה, בסדר. וגם, על ידי החלישוס, לנפש הבאמיס, דיברת סבת החלישס ונפש הבאמיס. מוכשה לקבל איסו אויר ואי... נעשה מוכשה לקבל איסו אויר ואי שגם השיח לטיבי יובי ניסוריניין הולקי ואיכשהו איקר הולקוס והגש מדובו טוב לגמרי ואינוילי בשם דובו כלל, בשם דובו כלל לעצמי ואיכשהו הולקוס יותר לסעתוי מה שאין כן הגש מבחום ראינו טוב כלל ועד הרב הוא רע ואומוס בעצם, ולבוא ויובין, איך שצורך ליוץ וזרק בלכוס, ומסויר הבמס גם הוא ברוץ ללכוס להניח ולעזב כל עניין המחום ומגשמי, ושיהיה כל אסקל ברוץ ומחייבץ מיוני, ולכוס בעסק התור וקים המצווה. והסבר לגמון שזה עיקר גודל בעבודה, לאובי ההסבון מסדמון הססיך לטיבי, שגם הוא יובין או עניין הלכי, וישראל גם, כן, אלו תזה. אז דכלישס ונפש, זאת, סיבור ללמד ונמצא לומד. אונגי אמצא חוסונגי מידי אהבה. וכוייך דה אהבה ותכלישס ונפש הבאמיס. אבדם זאת, נורדם סבת תכלישס ונפש הבאמיס.
jemolt wer der Awe echt anders, wird echt besser. Was spielt das? Sie spielt, als wir bald, als er gewohnt, der Sprache, der gewohnt, Cholosch, ist das Sechlativi. Das Sechlativi ist mehr Muchscher zu verstehen, Muchmüßige Sachen. Weil der Chilik, der Humri von Nefesh HaBaam ist gewohnt schwacher. Ein Nefesh HaTivi, der Sechlativi, was ein Mensch hat, ist doch ein Mensch mit der Taibes, mit der Humri ist. Die Humri ist Arbeit, die Taibes arbeiten, ist der Sechel echt schwacher. Ein schwer zu verstehen. Soll der, wie ein Schöcher, die Arbeit in der Chobi. Schwer zu verstehen. Ich weiß, was wird auch Lisches in dem Chömer, ist der Verstand, als es gedei mehr, als ich mich aßig sein, der Lekus, wie in Jodem Chumri und von Taibes, wird beim Asach starr, Asach mehr beawohne. Bei mir ist, kommt es, es geht in den Krieg. Er riebt auch mit der Awe. Und das bringt auch Lisches Nefesh HaBaamis. Und noch ist auch Lisches Nefesh HaBaamis, bekommt er aggressere Awohne, was er sollt aggressere, aber der Nefesh HaTivi ist eben echt um zu verstehen. Und er sagt, dass der Lohn der Terrain, das ist ein größer Iker, aber mit dem Sinne, der Nefesh HaTivi soll echt massig sein. Ja, das ist ein Reim sich da wichtig, ja. No. Aber ich will das nicht so gerade. Der Mann, ich komme dich gemol, aber er lernt mir jetzt schon. Das ist ein Reim, kann man lernen. Das ist ein wichtiger Reim. Das ist ein ganzer Reim, das ist ein Reim. Später habt ihr schon uns reden, wegen der Abwehr von Rischbeisch.